עכשיו נדבר עם דוקטור מיכאל שראל, שהוא כלכלן וראש פורום קהלת לכלכלה. שלום לך, אדוני. בוקר טוב. טוב, כשאני אומר קהלת, אתה צריך להגיד, זה מה שנקרא כלכלה שמרנית, כלכלה ניאו-ליברלית, אם תרצו, אפילו יותר מזה. כשאתה מסתכל על ההבטלה שיש לנו עכשיו, כשאתה מסתכל על התוכניות הכלכליות שלא קיימות, אגב, צריך לומר, יש כל מיני שליפים כאלה, אתה חוזה איזשהו עתיד ורוד לכלכלה הישראלית, או שאתה מודאג? תראה, המשבר של הקורונה הוא משבר מאוד מאוד חמור. זאת אומרת, הוא פגע בכלכלה, פגע בחברה, פגע בתעסוקה. כלומר, גם עם מדיניות טובה ומוצלחת, המצב שלנו לא היה הכי טוב, פשוט כי המשבר הזה הוא משבר מאוד מאוד רציני. הוא ישפיע גם לטווח ארוך ולא רק בטווח הקצר, ואנחנו נצטרך לסבול את התוצאות של המשבר הזה עוד הרבה זמן. אבל לצערי, המדיניות היא לא מקלה על המצב, היא לא גורמת לכך שהמצב שלנו יהיה פחות חמור. המדיניות רק מחריפה את הבעיה. כל הצעדים שהממשלה עשתה עד עכשיו, הם לא מתמודדים עם הבעיות המרכזיות ביותר של המשבר הזה מבחינה כלכלית, כאשר בראשם זה שיעור האבטלה גבוה. ראיתם, ברגע שיש לך שיעור האבטלה כל כך גבוה, והרבה מאוד אנשים לא מצליחים למצוא עבודה, לא רק אלה שפוטרו, גם צעירים שנכנסים עכשיו לשוק העבודה מתקשים מאוד למצוא עבודה, חייל משוחרר, שמחפש עבודה מתקשה למצוא עבודה, סטודנט שסיים את הלימודים מתקשה למצוא עבודה. זאת בעיה חברתית ממעלה ראשונה, זאת הבעיה המרכזית. זאת בעיה חברתית שלא הייתה קיימת, דוקטור שראל. כל התוכניות שנעשו עד עכשיו הם לא טופלו בבעיה הזאת. דוקטור שראל, העניין הזה לא היה לפני קורונה. צריך להגיד מילה טובה בכל זאת למדיניות הכלכלית שהייתה כאן בשנים האחרונות. הגענו למצבים של אבטלה כמעט אפסית. 3%, 3.5%, משהו כזה. זו אבטלה שהיא לא קיימת כמעט במערב, ככה זה נחשב. הצעירים שעבדו כאן או שלמדו כאן מצאו עבודה. מי מהר מאוד, מי מהר יותר, מי לאט, אבל מצא. עכשיו, האם אתה חושב שברגע שנצא מהמשבר של קורונה, המשבר הבריאותי, האם אתה לא חושב שהכלכלה תטוס קדימה מטבעה כאילו? אני חושב שהתיאור שאתה מתאר הוא תיאור נכון של המצב שהיה לפני חצי שנה. אנחנו היום בעולם אחר. זהו משבר עצום מימדים, לא רק בישראל, אלא בכל העולם. כלומר, זה שהיינו בהבטלה מאוד נמוכה, זה נכון. ואנחנו כבר מזמן לא שם, וגם לא צפויים לחזור לשם במהירות. אם אנחנו מסתכלים על משברים מאוד גדולים שהשפיעו על מדינות מערביות בעשרות השנים האחרונות, משבר בסדר גודל כזה עוד לא היה. אבל גם משברים שהיו בסדר גודל... אבל מה היית עושה אחרת? זאת השאלה שלי בסופו של דבר. אתה אומר, אוקיי, זה לא טוב, מה היית עושה עכשיו? הדבר המרכזי מבחינת מדיניות כלכלית זה צריך להפחית את עלויות העסקה של המעסיקים, של החברות, של העסקים, של המעסיקים. צריך להפחית את העלויות. מכיוון שכבר בזבזנו 100 מיליארד שקל כמעט על כל מיני תוכניות חסרות היגיון ובזבזניות, אין לנו כבר מה לבזבז. הממשלה הוציאה כבר 100 מיליארד שקל, אז צריך להפחית את עלויות העסקה של המעסיקים בצורות אחרות. יש כמה הצעות. הצעה אחת, זה פשוט שהמעסיקים לא יפרישו לפנסיה של העובדים בשנה הקרובה. אז נכון, זה ישפיע על גובה הפנסיה שהעובדים יקבלו עוד 30 שנה. זה יהיה בכמה שקלים פחות. אבל זאת הבעיה המרכזית שלנו היום. הבעיה המרכזית היא חוסר היכולת של צעירים למצוא עבודה. זאת הבעיה החמורה ביותר. אז אתה אומר בעצם להקל על המעסיקים. כמה שיותר, המדינה צריכה לבוא לקראת המעסיקים, להקל עליהם. אפשרות אחרת זה להעביר את הדמי ביטוח לאומי שמעסיקים משלמים לעובדים. שהעובדים ישלמו את הדמי ביטוח לאומי במקום המעסיקים. זה גם כן יקטין את עלויות העסקה. אפשרות שלישית זה לבטל, או לפחות באופן זמני להפחית את שכר המינימום. אז המעסיקים יוכלו לקלוט יותר עובדים בעלי מיומנויות נמוכות בשכר נמוך. כל הדברים האלה צריכים לעשות על מנת להקטין את האבטלה באופן מיידי. אוקיי, דוקטור מיכאל שראל, נסתפק בדברים האלה. שאלה אחת האחרונה, בכל זאת מבקשים ממני לשאול אותך, אם אתה צריך להשוות במשברים, כי אני לא יודע אם זה משהו שאפשר לעשות אותו, המשבר הנוכחי הוא דומה ל... אני חושב שעברנו כבר את הגודל של המשבר הכי גדול שהיה בישראל, שזה היה 2001 עד 2003. אני חושב שכבר עברנו את ההיקף של המשבר ההוא. אנחנו עוד לא מתקרבים למשברים כמו שהיו ביוון או ארגנטינה. אני מקווה שלא נגיע לשם, אבל עם מדיניות לא נכונה, אנחנו עוד עלולים להגיע לשם. אורייט, דוקטור שראל, תודה שדיברת איתנו הבוקר הזה. לא אופטימי במיוחד. תודה רבה.